אם אנו לא יכולים לצאת החוצה כדי להתברר ולנשום אוויר צח, בואו נצא ביחד למסע מופלא לתוך ספר מופלא, וננשום יחד קסם במקום אוויר. אם כך, בואו נצא ביחד למסע בתוך ארץ האגדות. היי אנשים, מה המצב? אני מקווה שטוב, כי היום אני הולכת לזכור ספר ראשון בסדרה מדהימה, ארץ האגדות, קסם המשאלה. את הספר המדהים הזה כתב קריס קולפר ותרגמה נועה שביט. דרך אגב, מתרגמת ממש טוב, כי אני חושבת שצריך לדעת לתרגם, והיא יודעת את המקצוע שלה. עובדה, אני אהבתי לקרוא את הספר הזה. הספר בעל 367 עמודים, כתיכה דקה בלי סימניות וציורים יפיפיים בכל תחילת ספר. הספר יצא לאור באנגלית בשנת 2012, ושנה לאחר מכן הוא תורגם לעברית. בשנת 2013 על ידי מודן הוצאה לאור. הספר נכתב בגוף שלישי, והוא עולה 84 ש"ח. אלכס וקונר הם תאומים, אבל הם לא דומים, בכלל. להפך, הם שונים מאוד. אלכס היא תלמידה מצטיינת שאוהבת ללמוד ולקרוא. קונר לעומת זאת לא אוהב ללמוד ואוהב לכתוב. אבל למרות כל ההבדלים ביניהם, הם אח ואחות. יום אחד, סבתם של התאומים נותנת להם במתנה את ספר הסיפורים הנדיר שלה. ולהם אין שום מושג שהם עלולים להימצא בעולם שהוא מעבר לכל דמיון. ארץ האגדות, שבה הסיפורים שסופרו להם בילדות הם אמיתיים. אבל בארץ האגדות, הסיפורים לא נעצרים במקומם, ולא מסתיימים באושר ואושר עד עצם היום הזה. הם ממשיכים לחיות בארץ האגדות. בדיוק כאשר התאומים מגיעים לשם, רועשת ארץ האגדות בשל בריחתה מהכלא של המלכה הרעה, אמה החורגת של שלגיה, עם מראת הפלאים בעזרת הצייד הנאמן לה וביתו. מתנקשת, אילמת ואכזרית. התאומים יעשו הכל כדי לחזור הביתה. גם אם הדבר כרוך בחיפוש אחר הפריטים כדי להרכיב את קסם המשאלה. הם רק לא יודעים שהדבר כרוך בסכנות רבות שאיתן עליהם להתמודד. האם יצליחו לעשות זאת בעוד המלכה הרעה רודפת אחריהם? אני נהניתי מהספר הקסום הזה במיוחד. יש בו כל כך הרבה קסם. הוא כתוב בצורה שאי אפשר להתנתק ממנו. כזה מעניין, כזה מרתק. חבל שבסדרה הזו יש רק 6 ספרים. לסיכום, אני ממליצה לכם ממש לקרוא את הספר הזה. בכל מקרה אין לכם מה להפסיד. הידעתם שהסופר של הסדרה, ארץ האגדות, קריס קולפר, הוא לא רק סופר, אלא גם שחקן? קריס שיחק בסדרה גלי את קורט המל, ואף זכה בפרס גלובוס הזהב על גילום דמות זו. בנוסף, לפי מגזין טיים, בשנת 2011, הוא היה בין 100 האנשים המשפיעים בעולם. אני לא חושבת שזה קשור, אבל הידעתם שגם אמה וואטסון וג'יי קיי רולינג היו ברשימת 100 האנשים המשפיעים בעולם? ועכשיו, אנחנו יותר מכל קרובים לסיום הסרטון. אז תועילו בטובכם ותנו לייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ושתפו סרטון זה עם חבריכם. יום טוב לכולם, ביי ביי!